קניתי מסכה חדשה, מסכה חצי פנים עם מיגון על העיניים, גם נוח לשים על המשקפיים, 4x1 פי 3, זה מגיע עם נרתיק, או שזה קנייה בנפרד הנרתיק, נרתיק מאוד נחמד, שומר על המסכה, ככה אפשר לראות את המסכה בפנים. יש לנו בעצם את החלק האחורי שיושב על הראש, ואת החלק הזה שעל הצוואר. אפשר להחזיק אותו בצורה כזאת, בואו נסדר, נגדיל אותו קצת. נחבר, נמתח. יושב מצוין, אפשר לראות בחלק האחורי שלו. אחלה. יושב ממש טוב עם המשקפיים, נוח. יושב גם כן טוב אם רוצים לדבר בטלפון אחר כך, ולא רוצים לשים את המסכה כל הזמן למטה. אחלה מסכה.